נציב יום לעילוי נשמת תגניה בן ברהה, מנוחתו עדן, יהיה בכלל הרחמים והסליחות, ונאמר אמן. אמן. ועיקר אלו תפילין חלק ב'. נפסק בשולחן ערוך סימן כ"ה סעיף ה' יכוון בהנחתם של התפילין שציוונו הקדוש ברוך הוא להניח 4 פרשיות אלו שיש בהם ייחוד שמו ביציאת מצרים על הזרוע כנגד הלב ועל הראש כנגד המוח, כדי שנזכור ניסים ונפלאות שעשה עמנו שהם מורים על ייחודו, באשר לו הכוח והממשלה בעליונים ובתחתונים לעשות בהם כרצונו. אז כשאנחנו מניחים את התפילין, אז אנחנו זוכרים שהקדוש ברוך הוא יש לו את הכוח והממשלה בעליונים והתחתונים, כי הוא הוציא אותנו ממצרים ועשה לנו ניסים ונפלאות, וזה מראה שהקדוש ברוך הוא שולט בכל הבריאה כולה. וניתן להשוות זאת עם הדברים שכתב הגאון רבי חיים מוולוז'ין זכר צדיק וברכה בנפש החיים שער ג' פרק י"ב. ובאמת הוא עניין גדול וסגולה נפלאה להסיר ולבטל מעליו כל דינין ורצונות אחרים שלא יוכלו לשלוט בו ולא יעשו שום רושם כלל. כשהאדם קובע בליבו לאמור הלא אדוני הוא האלוהים האמיתי ואין עוד מלבדו יתברך שום כוח בעולם, בכל העולמות כלל, והכל מלא רק אחדותו הפשוט יתברך שמו, הוא מבטל בליבו ביטול גמור ואינו משגיח כלל על שום כוח ורצון בעולם, ומשעבד ומדבק תואר מחשבתו רק לאדון יחיד ברוך הוא. כן יספיק הוא יתברך בידו שממילא יתבטלו מעליו כל הכוחות והרצונות שבעולם שלא יוכלו לפעול לו שום דבר כלל. מה שאומר רבנו חיים מוולוז'ין זכר צדיק וברכה זה מה שאנחנו כתבנו בקצרה, כל הכוחות בטלים אצל כוחו של הקדוש ברוך הוא ואפילו מעשה כשפים. כי זה עניין גדול וסגולה נפלאה. אם אדם רוצה להסיר מעליו דינים ורצונות של אחרים שלא יצליחו לשלוט עליו, לא עשו בו שום רושם, הוא צריך לקבוע בלב שלו אלוקים הוא האמיתי, אין עוד מלבדו שום כוח בעולם בכל העולמות כולם, והוא מלא באחדות הפשוט. ואם הוא מבטל בליבו ביטול גמור ולא משגיח על שום כוח ורצון שיש בעולם, ומשעבד ומדבק את מחשבתו רק לאדון היחיד ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא יספיק לו שיתבטלו מעליו כל הכוחות והרצונות שבעולם ולא יוכלו לפעול עליו שום דבר כלל. נדמה לי שמספרים את זה על הבריסקר רוב, שבזמן השואה כיוון אליו נאצי אקדח והוא חשב על הסגולה הזאת והוא הוריד את האקדח והלך בלי שום הבנה, בלי כלום. ולא זה התוכן של פרשיות התפילין, להורות על ייחודו ואחדותו בעולם באשר לו הכוח והממשלה בעליונים ובתחתונים, ואין אדם יכול לנקוף אצבעו אם קודם לכן לא הכריזו בשמיים על כך. ואם כן, מי שמחדיר את זה לראשו ומשעבד את המחשבה, אף אחד לא יוכל להרע לו. זה גם המכוון בדברי הגאון שאמר אלו תפילין שבראש
לא תפילין שעל הראש. בכל אופן, לפי המתבאר, מובן למה המן הרשע רצה לגזור ולבטל דווקא מצוות תפילין, שידע היטב, מה שהרבה ישראלים לא יודעים היום, שכל זמן שתפילין בראשן ובזרוען של כלל ישראל, אין לו יכולת אפילו להתקרב להרע להם. עוד נקודה. חכמים דרשו על הפסוק, ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון בעיקר. ואמרנו, אורה זו תורה, שמחה זה יום טוב, ששון זו מילה, ועיקר זו תפילין. והמשגיח דמיר, הגאון, רבי ירוחם, זכר צדיק ברכה, והשפת אמת, זכר צדיק ברכה, הם העירו, יש להבין, למה לא נאמר במפורש, ליהודים הייתה תורה ויום טוב, מילה ותפילין? למה כתבת דברים ברמיזה, עד שצריכים לגלות לנו ריבותינו מה הכוונה של הפסוק? התירוץ בזה הוא, בני אותו הדור של מרדכי ואסתר, שהם זכו לניסים באמצעות תשובה שלמה שהם עשו, ובזכות התפילות שבקעו רקיעים. ודאי שהם נתעלו כל כך עד שהרגישו את המאור שבה, שהתורה לבד היא האורה. הם חשו שיום טוב הוא הגורם לשמחה. הם חשו שמילה זה ששון. שש אנוכי על אמרתך כמוצא של הרב. ושהתפילין הם העיקר והכבוד האמיתי. ולכן לא פירש במפורש אלא ברמז ללמד אותנו שכך צריך להרגיש. צריך להרגיש שהתורה זה אורה, ושהמצוות גורמים לשמחה ולכבוד, וזה לא עול ולא תורה חס ושלום. וכשאדם עובד ומגביר את אש האמונה בקרבו עד שהוא מרגיש ומכיר את האור והשמחה בתורה ובמצוות, הוא זוכה למעלות גדולות ונשגבות עד מאוד. בספר אוהל משה מביא דבר נפלא. הרב שך זכר צדיק ברכה נהג תמיד להזכיר את מעלות הדורות הקודמים. פעם שאלו אותו במה ובאיזה עניין היה חשיבות הדורות שקדמו לדור שלנו. והוא השיב כך: פעם הייתה תורה, גם היום יש תורה. פעם היה יראת שמיים, והיום יש יראת שמיים. פעם היה חסד, גם היום יש חסד. ההבדל בין הדורות הקודמים לדור שלנו, נכון, היום יש תורה, אבל היא בחינה של גם תורה. פעם זה לא היה ככה, פעם היה רק תורה, לא גם תורה. זה החילוק בינינו לבינם. הם לא היה להם משהו אחר חוץ מתורה. היום יש לך כל מיני דברים, עניינים ועיסוקים וכו', וגם תורה, ואתה גם קובע עתים לתורה, כל הכבוד. זה לא רק תורה. פעם לא היה בראש שום דבר לבד מתורה. היום הראש כמו סופרמרקט ענק, מחלקות עם כל מיני מוצרים, ויש לנו עניונים חשובים, וגם יש גם מחלקה בתוך הסופר הזה שנקראת תורה. אבל המחשבה עמוסה במוצרים של עולם הזה והבלי העולם. כמו כן מובא על הרבנית קופשיץ, עליה שלום, זכתה בחייה להיות אימא של גדולי תורה ומאורי ישראל. פעם נשאלה איך זכתה להיות אם המלכות. מן מלכי
רבנן, כאלה בנים, כאלה חתנים. אז היא ענתה פשוט, כי רציתי. שאלו אותה, כולם רוצים בנים כאלה? אמרה, כן, זה נכון, כולם רוצים גם בנים כאלה. אבל אני לא רציתי שום דבר. חוץ מבנים ובני בנים, תלמידי חכמים עוסקים בתורה ובמצוות. זאת המעלה שצריך לשאוף ולחשוף. להרגיש שבתורה ובמצוות יש אור, שמחת חיים, עד שלא צריך יותר כלום. ושהם יקיפו את חיינו ומאוויינו. זה אומר הכתוב. ליהודים הייתה אורה בשמחה, בששון, בעיקר התורה ויום טוב, המצוות, המילה, התפילין, זה אורה, זה שמחה, זה ששון, זה יקר. ככה צריך להרגיש. לצערנו, בני אדם לא מחשיבים מצוות תפילין כראוי. ודרשו בגמרא בשבת ק"ל, תניא, רבי שמעון בן אלעזר אומר, כל מצווה שמסרו ישראל עצמן עליהם למיתה בשעת השמד, כגון עבודת כוכבים ומילה, עדיין היא מוחזקת בידם. בכל מצווה שלא מסרו ישראל עצמן עליה למיתה בשעת השמד, כגון תפילין, עדיין היא רפויה בידם. שאסרו עליהם לימול, אז הם מסרו נפש. גם האמא וגם הילד. מסופר שהיו קורטות לבן. זה ומתים, הורגים אותם. אבל שהוא לא ימות ערל. אז מסירות נפש, כל דבר שמסרו נפשם נשתמר בידם. לכן רוב ישראל, כן, למעלה מ95% מלאים. יש כמה קיבוצניקים שהם חסרי דעת, ערלים. אבל תפילין יש הרבה יותר שלא מניחים. אבל מילה, למרות שזה ללכת ולעשות ניתוח לילד בגיל 8 ימים, עושים בשמחה ומזמינים ואוכלים, כמו שהיום יש לנו מילה. אז זה עושים בשמחה, שרים והכל, ואוכלים וסועדים. הילד קצת בוכה, בסדר, וזה. מה יותר קל? לעשות ברית מילה או להניח תפילין? זה כן מוסרים נפש, וזה לא. למה? כי לא מסרו את נפשם על זה בזמן השמד. אז לא נשתמר בידם כל כך. טוב, בואו נראה עכשיו איך נרגיש את היקר שבתפילין, כמו שהרגישו בימים ההם. קדושה עצומה מתקדש אדם בעת שהוא לבוש בתפילין. זאת צריך לזכור תמיד. הרמח"ל הקדוש בדרך השם אומר שבאמצעות התפילין נתן הקדוש ברוך הוא לישראל שיהיו ממשיכים עליהם המשך ממש מקדושתו יתברך ויתעטרו בו. הרי לנו שעל ידי התפילין נמשכת על הגוף שלנו החומרי קדושתו של הקדוש ברוך הוא. ובחידושי הרים מביא מה הייתה הגדלות של הגאון רבי יהונתן אייבשיץ, זכר צדיק וברכה. תקשיבו טוב, לא תאמינו. קודם הנחת תפילין היה בוכה. לא חד פעמי. לפני הנחת תפילין היה בוכה. למה הוא בוכה? למה הוא בוכה? הוא הולך להניח תפילין בעיקר. למה הוא בוכה? הוא היה אומר, איך מניחים דבר קדוש כזה על הגוף? שערי תפילין הם תשמישי קדושה, וקדושתם גדולה עד מאוד. ועם כל זה אדם מניח אותם על גופו, עד שהם נהיים חלק בלתי נפרד ממנו. זה
רבי יונתן אייבשיץ, זה לא יאומן כי יסופר. זה כמו שאור החיים הקדוש הגיע פעם אחת לציון רבי שמעון בר יוחאי, ומלמטה, מתחתית ההר, הלך על 4 להגיע אל הקבר, ואמר איך חמור הולך להיכנס לפני הקדוש הזה שנמצא שם במערה. אור החיים הקדוש. יש אומרים שהוא היה ראוי להיות משיח בן יוסף. והוא הולך על 4, מחשיב את עצמו בעל חי ביחס לרבי שמעון בר יוחאי. אבל זה כתוב בגמרא. אם הם כמלאכים ראשונים, אז אנחנו כבני אדם. ואם הם היו כבני אדם, אנחנו כבני חמורים. ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר. עכשיו, אז איך שייכות המציאות הזאת שפרשיות התפילין הופכות להיות חלק מגוף מלא חומר? הפרשיות נמצאות בתוך בתים מעור בהמה. בבתים הם מונחים על ראש האדם. אז היה יותר טוב להניח את הפרשיות עצמן על הראש. ואז ההשפעה הייתה רבה וגדולה יותר על החושים שלנו. אמרנו 4 חושים ועוד חוש אחד המישוש. ואם היינו שמים את זה בלי חציצה, יותר היה קדוש. למה זקוקים למחיצה? עוד דבר, התפילין צבועים בצבע שחור ונתונים בתוך בתים בתוך אור של בהמה. וגם כשכבר הנחנו אותם על הראש, עדיין יש הפרדה בין התפילין לבין המוח. איך? עצם הגולגולת זה עצם מעצמות האדם, אז זה גם חוצץ בין התפילין למוח. אז יש לנו 4 מחיצות עד שמגיעים למוח. אדרבה, היא הנותנת. רק בגלל שיש מחיצות, אז אנחנו יכולים להניח את התפילין על הגוף. בלעדיהם אין אפשרות שפרשיות התורה יהיו דבוקות לגופו של האדם. ועוד דבר עמוק, ההבנה השטחית שרווחת בעולם היא שמחיצה זה עניין של הפרדה והרחקה. אבל מי שיתבונן יגלה פעמים רבות זה ההפך. מחיצה גורמת ומאפשרת קרבה ולהיות סמוך למחיצה. ניקח לדוגמה מחיצה בבית הכנסת בין עזרת הנשים לגברים. מה המהות? האם המהות של המחיצה להרחיק את הנשים? לא, אדרבה, לאפשר לנשים להגיע לבית הכנסת כדי שיוכלו לשמוע עם הציבור קריאת התורה, תקיעת שופר וכו'. אבל בלי מחיצה הם יצטרכו להישאר בבית. יוצא שהמחיצה גורמת לקרבה בפעמים מסוימות. אז זאת אומרת, לא תמיד זה הפרדה והרחקה, אלא קרבה. ככה המחיצות הרבות שיש בתפילין, זה בבחינת מחיצה בתוך מחיצה. זה בינינו לבין פרשיות התפילין. כמו צביעת הבתים ברצועות בצבע שחור, זה מבטא מחיצה של חושך, ענן וערפל, כמו שהיה במעמד הר סיני. ומניחים אותם לתוך בתים, לא בתוך הראש, אלא על הקרקפתא, על עצם הגולגולת הקשה, המפרידה ומבדילה בין הפרשיות למוח של האדם.
ואז רק ניתן לקשור את התפילין, את השם הקדוש למוח של האדם, ואז נעשה הראש בבחינת קרקפתא דתפילין. במדרש אותיות דרבי עקיבא כתב, וכל עבר ועבר שבראת באדם, לא בראת אותו לבטלה, לא בראת ראש אלא לכבוד שמך לתפילין. בשביל מה יש ראש? בשביל התפילין. כן? מי שאין לו ראש הוא פטור מהתפילין. הרי שכל מה שנברא הראש, העבר החשוב באדם, זה רק בשביל התפילין. וכאשר מניח עליו אדם את התפילין, נשלמת תכליתו, תכלית יצירתו בעולם. עוד מהמעלות הנפלאות של הלבוש בתפילין, על ידי תפילין אדם שמור מחטאים. הגמרא במנחות מ"ג אומרת, רבי אליעזר בן יעקב אומר, כל מי שיש לו תפילין בראשו ותפילין בזרועו, בציצית בבגדו ומזוזה בפתחו, הכל בחיזוק שלא יחטא. רש"י אומר, מכל וכל עומד בחזקה שלא יחטא. זאת אומרת, שמור מהחטאים, והחוט המשולש לא במהרה ינתק. ומצינו בתנא דבי אליהו דבר נפלא. דרך אגב, היה פעם סיפור עם יהודי שהיה עובד ביציקות בגג, חם. אז הוא בא לחפץ חיים ואמר לו, אם הוא יכול להוריד את הציצית מהחום כשהוא עובד, הוא יכול להמשיך לעבוד בלי הציצית. אז הוא אמר לו את מה שכתוב פה. הוא אמר לו, תראה, אתה נמצא למעלה על הגג, מזוזה אין לך, תפילין אין לך, נשאר לך רק קרש הצלה האחרון, הציצית. אתה רוצה להוריד את זה ולטבוע בים הזיעה? בתנא דבי אליהו, כשהיו ישראל במדבר, מה נאמר בהם? ויהיו בני ישראל במדבר וימצאו איש מקושש עצים ביום השבת. אמר להם הקדוש ברוך הוא למשה, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, מפני מה חילל זה את השבת? אמר לו משה, ריבונו של עולם, אני יודע. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אני אומר לך, כי בכל 6 ימי חול יש לו לישראל תפילין בראשו ובזרועו, ורואה אותם וחוזר ממעשיו. זאת אומרת, זה מזכיר לו לא לעשות עוונות. אבל עכשיו יום השבת שאין לו תפילין בראשו ובזרועו, לכן חילל זה את השבת. באותה שעה אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, משה, צא וברור להם מצווה אחת שיהיו נוהגים בו בשבתות ובימים טובים, זו מצוות ציצית. לכן אנחנו מניחים בכל התפילות ציצית. ככה אתם מונים. ציצית, זה מה ששומר, מזכיר לאדם כל הזמן. ובדעת זקנים עם בעלי התוספות הוסיף על פי התנא דבי אליהו, משום כך נסמכה בתורה פרשת ציצית מיד לאחר המעשה של המקושש. הסגולתה של מצוות התפילין משמשת הגנה צמודה על האדם מחטאים וניסיונות. ומי לא זקוק להגנה כזו? במדרש שוחר טוב, א' אותיות ז', רבי אליעזר אומר, אמרו ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אנו רוצים להיות יגעים בתורה יומם ולילה, אבל אין לנו פנאי. אמר להם הקדוש ברוך הוא, קיימו מצוות תפילין ומעלה אני עליכם, כאילו אתם יגעים לילה ויום. דבר פלא, לא מצינו במקומות אחרים.
מי שמקיים מצוות תפילין, מעלה עליו הקדוש ברוך הוא כאילו יגע בתורה כל היום. בביאור דברי המדרש, חידושי רבנו יוסף נחמיה, אומר תפילין של ראש מורים על לימוד התורה בחינת יששכר. ומי שיש לו מוח בקודקודו, ואפשר לו ללמוד ולהשיג בתורה, מחויב ללמוד וללמד. ומי שלא חנן אותו השם בדעת, על כל פנים ייתן ידו להיות תומך תורה בבחינה של זבולון, ועל זה מרמז תפילין של יד, וכך יהיה לו חלק בתורת יששכר. אז זה כנגד התורה, זה כנגד זבולון. לכן אמר להם הקדוש ברוך הוא, אם אין לכם פנאי ללמוד תורה, תקיימו מצוות תפילין, משם תלמדו את גודל מעלת החזקת תלמידי חכמים, ועל ידי זה יהיה לכם חלק בתורה. אז איך התפילין הם שקולים כנגד הגיעה בתורה? הוא אומר, כי אם תבינו מה שאמרתי עכשיו, שזה כנגד יששכר צריך ללמוד תורה, אבל אם אתה לא יכול ללמוד תורה, תהיה בבחינת מחזיק תורה, כמו שהיד שלך תיתן עם היד תרומות בשביל שאנשים ילמדו תורה, אז בזכות התפילין זה נחשב שאתה יגע בתורה תמיד. נודע שהגאון בעל הסמ"ק, זכר צדיק ברכה, היה מסבב בעולם, תקשיבו טוב, להזהיר את אחינו בית ישראל שיקפידו על מצוות תפילין. הולך ממקום למקום לדבר על זה. ויהי אחר 4,995 שנים לבריאת העולם, הייתה סיבה מן השמיים להוכיח, ובשנת תתקצו הייתי בספרד להוכיח, ואימץ הקדוש ברוך הוא זרועותיי בחלומות היהודים ובחלומות הגויים וחזיונות הכוכבים, ויית עלי חסדו ותרגז הארץ ותהי לחרדת אלוהים, ועשו תשובות גדולות וקיבלו אלפים ורבבות מצוות תפילין, מזוזות וציצית, וכן משאר ארצות הייתי אחר כך, ונתקבל דבריי בכל המקומות. הסתובב בעולם רק בשביל זה. הקדוש ברוך הוא עורר אותו מן השמיים על ידי חלומות וחזיונות, ואיתה חסדו שהוא יוכל להשפיע, והשפיע. וכתב על זה הגאון הרב חידה, זכר צדיק ברכה, בשם הגדולים, ולי העדיות נראה שהיו להם ליהודים לגויים חלומות מבהילים בחזיונות הכוכבים המורים רעה לעולם, ושם פחדו פחד, ועל ידי זה קיבלו תוכחתו. זאת אומרת, אומר החידה, מה זה ואימץ הקדוש ברוך הוא זרועותיי בחלומות היהודים ובחלומות הגויים וחזיונות הכוכבים? הפחיד אותם הקדוש ברוך הוא, שכולם, כל מקום שהוא הגיע, כולם פחדים שיהיה צרות, ויהיה פה ויהיה פה ויהיה פה ויהיה פה. הוא בדיוק בא להם ואומר, תעשו את זה ותעשו את זה ותעשו את זה, והכל יסור ממכם, וכולם שמעו לו. עכשיו נוכל להבין דבר תמוה ב10 הרוגי מלכות. במדרש אלה הזכרה מובא באריכות סיפור ההוצאה להורג על קידוש השם של 10 הרוגי מלכות. ביקשו התנאים מרבי ישמעאל כהן גדול שיזכיר את השם הגדול, יעלה לרקיע, לחקור אם הגזרה נגזרה מאת השם יתברך. תיהר רבי ישמעאל את עצמו בתפילה ובקידושין, נתעטף בטלית ובתפילין, והזכיר את שם המפורש, מיד נשאה אותו הרוח והביאה אותו למעלה עד הרקיע השישי. וכשנודע לו שם שאכן נגזרה גזרה מאת השם,
מיד ירד לארץ ואמר לחבריו, קבלו עליכם את הדין באהבה, שכבר נגזרה גזרה. וכך ישבו זוגות, כל 10 התנאים, והיו מתאוננים בימין על שנגזרה עליהם גזרה קשה כזאת, ושמחים בשמאל על ששקלן הקדוש ברוך הוא בצדקות ובחסידות נגד השבטים. זאת אומרת, הם תיקון של 10 השבטים שמכרו את יוסף. אז מצד אחד, מצד ימין, הם התאוננו שנגזרה עליהם גזרה קשה, אבל מצד שני הם שמחו שהקדוש ברוך הוא שקל אותם בצדקות ובחסידות כנגד השבטים. בעוד שרבי ישמעאל כהן גדול מדבר, בוכה ומקונן, השקיפה ביתו של הקיסר בעד החלון, ראתה את יופיו, ומיד נחמרו רחמיה עליו, ושלחה לאביה עם בקשה. שלח לה הקיסר, ביתי, כל אשר תאמרי יעשה חוץ מרבי ישמעאל וחבריו. ביקשה, תשאיר אותו חי. הוא היה יפה תואר. אמר לה, כבר נשבעתי. אמרה לו, אז טוב, תפשיט את העור של הפנים שלו כדי להסתכל בו במקום מראה. היא ביקשה לפחלץ אותו, רחמנא ליצלן. ציווה הקיסר להפשיט את עור פניו, וכיוון שהגיע למקום תפילין, צעק צעקה גדולה ומרה, ונזדעזעו שמיים וארץ. צעק פעם שנייה ונזדעזע כיסא הכבוד. יצאה בת קול ואמרה, אם אשמע קול אחר, אהפוך את כל העולם לטוב ובוהו. כששמע כך שתק. אמר לה הקיסר, עד עתה לא בכית ולא צעקת, ועתה אתה צועק? אמר לו רבי ישמעאל כהן גדול, לא על נשמתי אני צועק, אלא על מצוות תפילין שלוקחים ממני. אמר לו הקיסר, אתה עדיין בוטח באלוהיך? אמר לו, הן יקטלני לא אייחל. אפילו שהוא הורג אותי, השם, אני מייחל לו. מיד יצאה נשמתו של רבי ישמעאל. עד כאן דברי המדרש. רבי ישמעאל לא צועק על האיסורים הקשים, הוא לא צועק על האכזריות, הוא לא צועק על הנשמה, הוא צועק על ההפסד של מצוות תפילין שנלקחה ממנו. רק מי שמבין גודל קדושת תפילין ומעלתן הרבה יכול להגיע למדרגה כזו. ויש מבארים את דברי המדרש, כתוב בתפילין כי שם אדוני נקרא עליך, היינו השם שדי, שהוא מצטרף משין ודלת שבתפילין שבראש ויוד מתפילין שביד, והקלף מקשר ומחבר, זה גוף האדם, וזהו שם השם נקרא עליך כפישוטו ממש. ועל כן כשפשטו את עורו של רבי ישמעאל מעליו הוא לא פצע פה, קיבל ייסורים באהבה, עד שהגיעו למקום תפילין, ואז צעק צעקה גדולה ומרה, כאשר נשבר הקלף עליו רשום שמו יתברך. זאת אומרת, גוף האדם זה כמו הקלף שמחבר את השין והדלת והיוד. עוד 2 הערות שראוי להיזהר בהן ונוכל לזכות לקדושת תפילין שתחפוף עלינו. 1, זה שמירה מהיסח הדעת מהתפילין, וזהירות לא לדבר שיחת חולין.
הגמרא בשבת י"ב, אמר רבא בר רב הונא, חייב אדם למשמש בתפילין בכל שעה ושעה, קל וחומר מציץ של הכהן הגדול. מה ציץ? שאין בו אלא אזכרה אחת, כתוב שם הוויה, אמרה תורה והיה על מצחו תמיד, שלא יסיח דעתו ממנו. אז תפילין שיש בהן אזכרות הרבה, שם השם מופיע הרבה, על אחת כמה וכמה. וכתב הריטב"א, זכר צדיק ברכה ביום הזן, אף על גב דלקדושה ולמין לאחרינה ציץ חמור מתפילין. למה? שהרי ציץ אינו אלא בכהן גדול ובמקדש, אפילו הכי לעניין הזהירות מהיסח הדעת שטעמה מחמת ההזכרה שבציץ, תפילין חמורים יותר שהרי יש בהם כמה הזכרות, אז אסור להסיח דעת מהם. ונפסק להלכה בשולחן ערוך סימן כ"ח, חייב אדם למשמש בתפילין בכל שעה שלא יסיח דעתו מהם. אחד הגורמים להיסח הדעת מהתפילין זה דיבור בדברי חולין. בתקופות עברו נזהרו מאוד אנשים לא לדבר שום שיחה עם התפילין, כמו שהתבטא פעם האדמו"ר מבלז, זכר צדיק ברכה. שמעתי פעם יהודים שדיברו ביניהם, אחד אמר לחברו, אני לא דיברתי עם התפילין 60 שנה, וחברו אמר לו, ואני 70 שנה. אבל היום זה נפרץ לגמרי. נסיים בדברי הגאון רבי שלמה גנצריד, זכר צדיק וקדוש לברכה, שהתעוררתי לתשובה דרכו, בספר קיצור שולחן ערוך סימן י', כל הזהיר במצוות תפילין לנהוג בהם קדושה, שלא לדבר בהם דברי הבלים בשיחת חולין, מאריך ימים ומובטח לו שהוא בן העולם הבא, שנאמר ישעיה ל"ח תז, אדוני עליהם יחיו. כשהם נושאים עליהם את שם השם בתפילין, השם עליהם, אדוני עליהם יחיו, ולכל בהן חיי רוחי, ותחלימני ואחייני. השם יעזרנו שנוכל להתחזק בזה, להכיר את המעלה ועיקר מצוות התפילין, ואז יתקיים בנו ליהודים ליהודים הייתה אורה, אורה ושמחה וששון בעיקר, ליהודים ליהודים הייתה אורה, אורה שמחה וששון בעיקר. אתם לא שוכחים שאנחנו באדר וצריכים לשמוח מאוד בחודש אדר, יש על זה פירושים יפים אבל לא עכשיו. אז מי שנכנס אדר, מי שנכנס אדר, מי שנכנס אדר מרבין בשמחה, מי שנכנס אדר מרבין בשמחה. יש שמחה. הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים דאורייתא בשמחה דאורייתא, כל מיני אפשר יש חסד דאורייתא, כבד את אביך ואת אמך דאורייתא, לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, לעשות נחת רוח לתנא הקדוש, שיהיו שפתותיו דובבות בקבר. רבי חנניה שאומר